משבר הרופאים בהדסה מחריף. 8 הורים לילדים שמאושפזים במחלקה ההמטו-אונקולוגית פתחו היום בשביתת רעב. זה קורה אחרי שלא חלה כל התקדמות במתווה שהציג הנשיא ריבלין, ולקראת הדיון בבג"ץ שהוקדם ליום שלישי ואליו יגיעו הרופאים עם תמיכה של ארגון רופאי המדינה. הנה הכתבה של נאוה טלהון ויאנה סורדנה. עם תחילת השבוע נראה כי המשבר סביב המחלקה המטו-אונקולוגית בבית החולים הדסה עין כרם רחוק מסיום. זאת לאחר שהורי הילדים החולים הודיעו היום על החרפת מאבקם והכריזו על שביתת רעב החל מהערב באוהל בית החולים השדה בגן סאקר בירושלים. לאור איבוד האמון המוחלט ולאור ההבנה שלנו, והפעם גם עם הוכחות שמי שמנהל את שר הבריאות זה רוטשטיין ולא הפוך, אנחנו מכריזים עכשיו על פתיחה בשביתת רעב. אנחנו קיבלנו היום עשרות שיחות מאישי ציבור, ובוודאי מהרופאים, בבקשה שאנחנו נימנע מזה. אבל כשאנחנו מסתכלים לילדים שלנו בעיניים, ואנחנו רואים את הסבל שעובר עליהם, אנחנו אומרים עד כאן. ההחלטה על השביתה נובעת מתוך כוונה לגבות את הרופאים המתפטרים מהמחלקה המטו-אונקולוגית, ומביעה לפני הכל חוסר אמון במשרד הבריאות ומנהל בית החולים הדסה עין כרם פרופסור רוטשטיין. שביתת הרעב מגיעה לאחר קרב גרסאות בשבוע שעבר סביב המתווה שגובש בידי מנכ"ל משרד הבריאות ונשיא המדינה. עם פרסום המתווה בהנהלת בית החולים מהרו להכריז כי הרופאים המתפטרים סירבו לו, וגם כי הנהלת המחלקה תישאר בניהולו של דוקטור גל גולדשטיין שהובא מבית החולים שיבא. הרופאים המתפטרים דחו את הטענה על הסף והגדירו אותה כספין. על פי המתווה שקרס, השתלת מח עצם יבוצע במחלקת ילדים בלבד, כמות תיירות מרפא תיקבע בתיאום עם ראש המחלקה, וכל הרופאים המתפטרים יוחזרו לתפקידיהם הקודמים בהם מנהל המחלקה המתפטר פרופסור מיכאל ויינטראוב. אני מקווה שבאמת הבג"ץ יעשה משהו, יקום כמבוגר אחראי ובאמת ייקח את העניין הזה לידיו ויעשה מעשה. התשובה והפתרון נמצאים ממש מול האף של כולם. זה לא דבר מסובך, אין פה איזושהי מערכת שהיא מאוד מורכבת לגישור ולתיקון. בסך הכל לפתוח מחלקה נוספת זה פתרון אלגנטי, פשוט. מחלקה נוספת בשערי צדק, כולם יחיו עם זה טוב. לטענת ההורים אין אפשרות אחרת מלבד לפתור את הסוגיה בבג"ץ. ההורים כזכור הגישו את עתירתם לפני כשבועיים באמצעות עמותת ההורים של מיקי. בין הדרישות שלהם הדרישה להורות על פתיחת מחלקה המטו-אונקולוגית חדשה בשערי צדק, הדחת פרופסור זאב רוטשטיין מניהול בית החולים הדסה ואף פתיחת הליך פלילי נגדו, ואיסור הפעלת המחלקה במתכונת החדשה שלה בבית החולים הדסה. היום המדינה השיבה לעותרים לקראת הדיון בבג"ץ כי היא מבקשת מהרופאים המתפטרים והורי הילדים ללכת להליך גישור. בתגובת המדינה נכתב, דומה כי כל שנותר הוא להתגבר על משבר האמון שנוצר באופן שיאפשר למצוא את שביל הזהב לפתרון, בין היתר באמצעות שובם של הרופאים המתפטרים לעבודתם במחלקה בהדסה, או פתרון תעסוקתי הולם אחר שעליו יסכימו הצדדים. בדיוק לשם כך נועד הליך הגישור. עוד ציינה המדינה כי היא עומדת מאחורי מנהל בית החולים פרופסור רוטשטיין, וכי הרופאים לא הוכיחו שום עילה משפטית לחייב או להורות על הקמת מחלקה חדשה בשערי צדק. יש בית חולים אחר בירושלים שמעוניין ויכול לקלוט את אותם רופאים. אותם רופאים מעוניינים להגיע לאותו בית חולים אחר שיוכל לתת את התנאים המיטיבים כדי לטפל בחולים. כמו בכל מערכת יחסים, כולנו רוצים להגיע לשלום בית. זאת השאיפה שלנו תמיד. אבל יש פעמים ששלום בית הוא בלתי אפשרי, ויותר טוב לפרק את החבילה ולתת לכל צד להתחיל את חייו במקום אחר. מוקדם יותר התערב בסוגיה הרגישה והדחופה ראש הממשלה, וקרא לצדדים ראשית להשיב את המצב לקדמותו, ולאחר מכן לחפש לו פתרון. אני מבקש מהצדדים לעשות מאמץ אחרון, והמאמץ הזה הוא פשוט להחזיר את המצב לקדמותו. אם הדבר הזה לא ייפתר עד סוף היום, בהצעה הפשוטה הזו, ומאחר שהילדים החולים נמצאים במאהל בגן סאקר, אני פניתי לבית המשפט בבקשה להקדים את הדיון למחר. אין טעם לחכות עוד יומיים,
ולגרום לסבל מיותר לילדים. מזה שבועות ארוכים נמשך המשבר החמור בו מעורבים אינטרסים רבים של הגורמים המעורבים מצד משרד הבריאות ומצד בית החולים הדסה, שבסופו של דבר פוגע בעיקר בילדים החולים להם אין כרגע מענה הולם.